כל אחד צריך לשאול את עצמו. כל אחד צריך לשאול את עצמו. אתם יודעים מה, עד איפה אני הולך? אני אגיד לכם איזה מרחק אני הולך. אתה עכשיו אחרי 120. הלכת כבר לעולם הבא, ואתה בתוך האוהל האבלים שלך, שכתוב שם את השם שלך על על הדף, בצער רב וביגון קודר, אנחנו מודים על פטירתו של אבינו, אחינו, סבינו, רוענו, זוננו, פרנסנו. ושם כתוב את השם שלך למעלה. ואתה נמצא בתוך האוהל של האבלים. ואתה מסתכל על הבנים שלך, אתה רואה זה בלי כיפה, זה עם עגיל, זה עם קוקו, זה זרוק שם, הבאים להגיד קדיש עליך. זה מה שאתה רוצה, אח שלי. הבן שלך עם הקוקו הביא את סבטלנה, בכלל נשוי עם גויה, הוא בא עם זה, זה הבת שלך, יש לה איזה חבר ערבי. זה מה שאתה רוצה אחרי שתמות. או שאתה רוצה לראות בניך כשתילי זיתים, אחרי הפטירה שלך יושבים בנים שלך, כולם תלמידי חכמים. כל אחד, כל משנה מרים אותך כמו טיל לשמיים, כל קדיש כמו טיל מלרים אותך. כל שבת, כל זה, הלו, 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 הלו. זה השקעה בטוחה. מה אתה מחפש, אח שלי? שאלת את עצמך פעם מה המטרה בעולם הזה? מישהו מאיתנו פעם עצר לשאול, הלו, מה אני עושה פה? טוק, טוק. היה לנו משחק שנינו ילדים, מי אני ומה שמי? שאלת פעם את עצמך, מי אתה? מה שמך? כתוב שלעתיד לבוא, אחרי שבן אדם נפטר, בא מלאך שואל אותו, איך קוראים לך? כתוב, יש סגולה להגיד בסוף תפילת 18, יגיד פסוק שמתחיל באות הראשונה וכו'. שאל אחד מהאדמו"רים, תגיד לי, מה זה איך קוראים לך? מי לא יודע איך קוראים לו? אומר המלאך, רוצה להראות לבן אדם, תראה את טמבל, מרוב שהתערבבת בעולם הזה, אתה יודע אפילו איך קוראים לך, יא מטומטם. מרוב שהיית עסוק בשטויות של העולם הזה, גם את השם שלך שכחת. שכחת מה זה להיות יהודי, השם האמיתי, שימנו את היונק את השפע, את החיבור לבורא, השם זה חיבור. שם זה השפע שיורד לאדם מהבורא, התנתקת, גם את השם שכחת. נורא והיום.